הרב שרקי, שלום לך. גברנו על הטכנולוגיה, מה שלומך? הספקת לשמוע את זה דברים, אמרתי, עוד אותך? כן, כמובן, אני מאוד אוהב לשמוע דברים כאלה, תגיד הרבה. אז אוקיי, אז אני אגמור רק את המשפט, כי עלית, אז שתקתי, אמרתי ש... אני חוזר ואומר לך, עידו, אחד הנדירים בדור, אחד האינטלקטואלים המבריקים והמזהירים בדור, רב תלמיד חכם ענק, מורה קריזמטי, אני יכול לדבר עוד 10 דקות ככה, נעצור כאן. שלום לך, הרב אורי שרקי. טוב, תודה רבה. טוב, שלום וברכה, כן. אני רק רוצה לך, להגיד לך שאני מקיים בזאת את מצוותם של חז"ל למור שבחי אדם בפניו. אני תמיד התנגדתי לאמירה המשתמעת של חז"ל, לא להגיד שבחי אדם בפניו. למה? למה לא בפניו? הנה, יש לך משהו שאני חולק על חז"ל. טוב. יפה, אשריך. הרב אורי שרקי, רציתי מאוד לדבר איתך היום במסע הזה שאנחנו עושים, ואתה כבר בסיומו של המסע, ולחפש אצלך קצת מזור לכאבי השבועיים הללו, מזור לשנאת ישראל שמאוד מאוד מטרידה אותי בימים האחרונים, ולגל הגדול שאני מרגיש כמה לנו להורגנו בשנאתם. זהו, עכשיו הרב אורי שרקי. רגע, ונמצא איתנו עידו גבעוני, שהוא איש צעיר כפי שאתה רואה, והוא מומחה למלחמה ברשתות למיניהם, דברים שאתה ואני לא יודעים לעשות. כן, בבקשה. טוב, מדהים, יפה מאוד, אשרי מי שעושה דבר חשוב. תראה, קודם כל, אם אתה מדבר על מזור, בוא נבין פה משהו. אנחנו כותבים את ההיסטוריה, וזה לא דבר פשוט. אז לכתוב את ההיסטוריה זה דבר כואב, אבל לפחות אתה עושה משהו משמעותי, זה כמו בלידה. בלידה יש כאבים, יש צרחות, יש דם, יש כל מה שאתה רוצה, אבל בסוף יוצא תינוק. אז זה די מפצה. עכשיו, אני לא הייתי אומר שזה להתייחס בקלות דעת לכאבים האישיים של כל אחד מאיתנו, כולנו מחוברים בצורה זאת או אחרת למאורעות במדינה, סך הכל מדובר בהרבה מאוד נפגעים, בהרבה מאוד שבועים, ולא ייתכן שאחד מאיתנו לא קשור בצורה זאת ישירה או עקיפה עם הזוועות. יחד עם זה אנחנו צריכים להבין, מישהו התקשר אליי היום, אמר לי, תשמע, אני לא לוחם ואני לא מתפרנס כעת, ואולי אני ואשתי והילדים, אולי נעבור לאמריקה לתקופה קצרה עד שיעבור זעם. אז אמרתי לו, תראה, יש פה בעיה. אלי מלך, איש נעמי במגילת רות, גם בן שורה שיש צרה לעם ישראל והוא לא יכול היה לעזור, אז הוא עזב לשדה מואב, ואנחנו יודעים את הביקורת החריפה של מגילת רות על הדבר הזה. אבל באופן כללי צריך להבין, במקום שבו ההיסטוריה מתרחשת, זה המקום שבו אתה צריך להיות. זה נקודה ראשונה. דבר נוסף, הייתי אומר שצריך לדעת ש... כל ההתלבטות כיצד לפעול, האם להיות חזקים כלפי הערבים או חלשים כלפי המערב, כי זה מה שמצפים מאיתנו, כל זה שייך לעידן שעבר זמנו. היום אנחנו לא צריכים להיות במצב של האם אנחנו תואמים או לא תואמים את הערכים של האחרים, אנחנו צריכים להוות מגדלור מוסרי לעולם. זה מה שהעולם מצפה מאיתנו באופן גלוי או באופן סמוי, יותר בסמוי מאשר בגלוי, אבל אפשר לומר, היום מדינת ישראל נקלעה לסיטואציה שבה מצפים ממך להיות זה שיסביר לעולם כיצד נלחמים ברוע. כי זה לא סתם רוע, זה רוע שונה מכל הרועים שראינו עד עכשיו. עד עכשיו רוע היה או ברברי או מאורגן. אבל גם ברברי וגם מאורגן כאחד, זה דבר שמאז הנאצים לא ראינו. ואני לא רוצה לקרוא לזה מלחמת המלך, אבל זה משהו מהבחינה הזאת, שיש פה התמודדות עם השורש של הרוע, ולכן אסור לנו לעשות שיקולים של כיצד הדבר יתקבל בקהילה הבינלאומית, כי להפך, מה שאנחנו נעשה מתוך נאמנות לערכים שלנו, זה מה שבסופו של דבר יתקבל בקהילה הבינלאומית. מה זה הדבר הזה שאתה מדבר עליו שצריך להיעשות עת בה אנחנו עומדים מול הרוע המוחלט? זה נדיר בהיסטוריה שאנחנו עומדים מול הרוע המוחלט. עמדנו לפני 80 שנים. כן, בוא נגיד לך קודם כל מה צריך לעשות. אני חושב שאסור להגיד. כלומר, ברגע שהאויב יודע מה אתה מסוגל לעשות ומה אתה לא רוצה לעשות, הוא נערך ביחס למה שאתה רוצה לעשות.
אתה צריך להיות המשוגע של הכפר. המשוגע של הכפר לא מתעסקים איתו. לא יודעים מה הוא יעשה, ואז ביחס לאי ידיעה הזאת הדברים נערכים. עכשיו, יש נקודה שהיא מאוד משמעותית. היום אנחנו מדברים על הנהגת החמאס, הלוחמים, הבחנה בין אוכלוסייה אזרחית ללא אוכלוסייה אזרחית וכדומה מהדברים האלה. אנחנו צריכים להבין שאנחנו מדברים עכשיו מול ציוויליזציה שלמה, ציוויליזציה של רצח והרג. ציוויליזציה של רצח והרג פוסלת את עצמה. כלומר, מה שהאזתים הפסידו זה הזכות להימנות בשיח הבינלאומי. כלומר, אין יותר אומה אזתית, אין יותר לא חמאס ולא אף אחד שם. האידיאולוגיה הדומיננטית בצורה נחרצת וברורה היא אידיאולוגיה של השמדת ישראל, וגם הדיבורים על אפשרות שבסופו של דבר הרשות הפלסטינאית היא זו שתנהל את העניינים היא סוג של הזיה. אנחנו היום במצב שבו אתה עומד מול ציבור שהוא כולו עוין אותך. עכשיו, השאלה האם הוא אשם או לא אשם, האם הוא קורבן למניפולציה של מנהיגים או לא, אני חושב שאיננה רלוונטית. מלחמה איננה בית משפט. בבית משפט אתה אומר, זה רשע, זה צדיק, זה חצי רשע, חצי צדיק, ואז אתה שופט לפי זה. אם באמת היינו במצב שבו אנחנו צריכים לקבוע מי הוא הפושע, היית צריך לתפוס כל עזתי, ולהעמיד אותו למשפט ולתת לו סנגור מטעם הסנגוריה. זאת אומרת, אתה צריך, ואז לקבוע בעצם, אולי אותו אדם הוא קורבן למניפולציה, לך תדע איך הקדוש ברוך הוא שופט אותו. אנחנו לא שם, אנחנו היום במצב שבו אנחנו צריכים לא רק להתגונן, אנחנו צריכים להבין שאנחנו חלק ממלחמת עולם בין הטוב לבין הרע, ואנחנו מלמדים את העולם כיצד לא להיכנע לרוע, כיצד לבטל אותו מן העולם. הרב שרקצ'י, סדרה של שאלות. אחת, דבר. עת בה אנחנו עומדים מול הרוע כפי שכיניתי אותו, אתה אומר תפקידנו לשמש, שוב תפקידנו לשמש אור לעולם. אני הולך להגיד לך דבר קשה מאוד, תפקידנו לשמש אור, אבל לא אור. נכון שהבנת אותי? אני חושב שכן, בהחלט. רק אנחנו צריכים להבין איך אמרו הנביאים, והיה שארית ישראל כאריה בבעמות יער, ככפיר בעד רצון, אשר אם טרף ועבר ואין מציל. כלומר, ברגע שברור לך שאתה מתכוון בהחלט להילחם כראוי, אז בעצם המפה משתנה. המפה של העולם משתנה. אתה יודע, יש שאלה גדולה על האכזריות של המלחמות שהיו בימי התנ"ך. אבל תעשה חשבון לאורך ההיסטוריה. מה היה קורה להיסטוריה אם האכזריות של אבותינו לא הייתה מופעלת? אז בעצם היינו בעולם מלא בגילוי עריות, בעבודה זרה ובשפיכות דמים. וכאן אנחנו צריכים, איך אמר פרופסור אמנואל לוינס, מה אכפת לנו אם מלחמות התנ"ך היו אכזריות, אם הם לימדו אותנו את מידת הרחמים. ואנחנו האומה שמלמדת את העולם מהי מידת הרחמים באמת, וכל המרחם על אכזרים סופו מתאכזר על הרחמנים. כלומר, אין אצלנו אגרסיות. עם ישראל איננו עם שאוהב להרוג, ואיננו עם שאוהב להרוג. אבל הרב אורי שרקי, אני הגדרתי את זה, לא רוצה להיות אור, אני לא רוצה, אני מרגיש ששרפו אותנו. לא רוצה להיות שם בשביל להיות אור לעולם למשהו? תשמע, אנחנו לא בחרנו בייעוד שלנו. לא לנו, השם, לא לנו, כי לשמחה תן כבוד. כלומר, זה לא, אם היית שואל מה יותר נוח, זה באמת הרבה יותר נוח לגדל יותר כבשים בניו זילנד, ולראות טלוויזיה, את המונדיאל בלילה, כשיש לך כוס בירה מימין, ופופקורן מצד שמאל, וחתול על הנעלי בית. תאמין לי שזה באמת החלום של חיי העולם הבא שלנו. אבל אנחנו בעולם הזה, ואתה יודע, אני גיליתי לאחרונה דבר מאוד מדהים, שהקדוש ברוך הוא, לא רק שהוא ברא את הגויים, אבל יש עוד משהו שגיליתי, שהוא שם אותנו באותו כוכב לכת. ואם יש אותו כוכב לכת גם ליהודים וגם לגויים, כנראה שיש איזושהי משימה משותפת, יש איזה יסוד אוניברסלי, ואת זה מצפים מאיתנו, אתה צודק, אתה יודע, אומרים שבזמן השואה,
אז יש כל מיני צרות, ואז הילד שואל את אבא שלו, למה זה קורה לנו? אז הוא אומר, תשמע, אלוהים אוהב אותנו. אז באיזשהו שלב הילד אומר, אולי שהוא יאהב אותנו קצת פחות. כן? כלומר, יש לו כל כך הרבה עמים, אז שיאהב אותם. אבל איך לומר, הייעוד שלנו כנראה לא הולך להשתנות, ואני חושב שברגע שאנחנו מסרבים להיות שותפים בו, אז זה מתנקם, לא רק בנו, אלא בעולם כולו. הרב אורי שרקי, תשמע, הערה בשאלה, הערה פעם ראשונה מאז שאני מכיר אותך, וזה לא מעט שנים שאינני מאמין לך. שמעת ההצהרה? את זה עוד לא אמרו לך בטלוויזיה ככה בפנים. ואני אגיד לך מה אינני מאמין לך. כשאתה תיארת לי את הגן עדן, טלוויזיה, כדורגל וקוסבירה בצד, אמרתי, נו, אני מכיר קצת הרב שרקי, זה לא הגן עדן שאליו הוא מתכוון, ויש לי הפתעה בשבילך, בשבילי זה לא גן העדן. לא ככה אני מצייר לעצמי אותו. אוקיי? אני רואה שאתה מסכים איתי. הרב המתון, כן. יפה. עכשיו שאלה, אני רוצה לעבור לעניין אחר שנובע מתוך השאלה שלך. אני פונה אליך כמורה נבוכים. אני נבוך באשר מה אני צריך לחשוב בסוגיית השבועים. מזה, עוד היום השני, דגלתי, מדינת ישראל צריכה להודיע לעולם, רבותיי, ליטר מים לא תראו ולא ליטר חלה ולא, וגם לא טיפות טל, עד שלא יוחזרו אחרוני השבועים אלינו, ולממש את זה. מצד שני, אני שומע את הקולות האחרים במסע ומתן, ואני לא מאמין למסע ומתן איתם, לא מאמין לשום דבר לו, ואני לא יודע את דרכי, עזור לי, לי לנו. בוא נסבור לך משהו שלמדתי בשיעור לקראטה. בקראטה לא מעמדים אותך שאם מישהו תופס אותך בפרק של היד, מעקם לך את היד, ואתה לא יכול לזוז, כי אתה אומר, אוי, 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 אוי. אתה תמיד צריך לזכור שיש לך עוד אגרוף, ושעם האגרוף השני אתה יכול להקוד במי שתופס לך את היד האחת. והייתי אומר שהנושא של השבועים הוא נושא מאוד כואב, ואני חושב שאסור להביע בו עמדה בציבור. אנחנו צריכים להבין שאנחנו במלחמה כוללת. אי אפשר שיכניעו אותנו בגלל השבועים. אנחנו צריכים לעשות הכל כדי להשיב אותם. אנחנו לא יכולים להיות במצב של השפלה מוסרית שהצליחו להוריד אותנו על הברכיים. לא בגלל שאנחנו מצ'ואיסטים ורוצים להראות שאנחנו החזקים, אלא בגלל שהאסטרטגיה הכוללת של המלחמה היא שאנחנו דורשים באופן מוחלט, כניעה מוחלטת של האויב, וזה יכלול כמובן את השבת השבועים. תאמר לי, האם בזה אתה אומר שיכול להיות דברים איומים ונוראים, אבל מוכרחים לדבר עליהם גם, האם יכול להיות כפי שיש שאומרים, ואני שמעתי את זה מכמה אנשים בכירים שאומרים את זה, אנחנו לא רוצים לוותר על השבועים, חלילה וחס, אנחנו לוקחים בחשבון שאנחנו כן מוותרים עליהם. זה משפט שאני רועד כשאני אומר את המילים. אני מבין אותך, לכן אני גם אמרתי שאני לא רוצה לדבר על זה בציבור, הדברים האלה צריכים להתקבל בפורומים של מקבלי החלטות. טוב, בסדר, אוקיי, קיבלתי, ואתה יודע מה, אני מצטער ששאלתי את זה ככה. אתה צודק, צדקת המני. תשמע, אני מבקש לך עכשיו לשאול אותך שאלה שאני הייתי אמור לשאול אותך ולא שאלתי. והיא? אני מבקש ממך לשאול את השאלה שלא שאלתי. לשאול, שאני אשאל אותך? אותך. את השאלה. אותך, לא אותי. כן, כלומר אתה רוצה שישאלו אותי שאלה שלא שאלת. יפה מאוד. כן, מה אתה היית עושה אם היית בין מקבלי ההחלטות? יפה. אני אומר כך, כל ההחלטות הן פונקציה של מטרה. אם המטרה היא לחסל את הנהגת החמאס, לעשות אותו סוג של סבב שהיה בסבבים הקודמים עם קצת יותר דגש, אני לא הייתי מכניס חייל אחד לעזה. אם המטרה היא לשנות את המציאות מן היסוד ולגרום להפסד של מה שהאויב רואה כהפסד, דהיינו שהוא יאבד את השלטון ושהשליטה על עזה תהיה שלנו, אז הייתי עושה את זה, הייתי נכנס לעזה, ולא עוד, אלא גם, אני לא צריך לתת עצות למטכ"ל, אבל אני חושב שהגיע הזמן גם לצאת בהתקפת פתע
על שורש הרע, על איראן, ולא שלא יספרו לי שאנחנו לא מוכנים לזה. וואו. הרב אורי שרקי, אני נפרד ממך. תודה רבה לך. תודה רבה לך גם כן, תודה לצופים. שלום לך ולהתראות, ואתם גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם שהייתם איתנו, אני מודה לכם מאוד, גם לכם שלום ולהתראות.